שהוא לא עונה לי. מוניות. הלו, כן. אדוני, הלו, כן. מי אני מדבר את זה? מוניות. איפה אתם עושים זה משלוח? אנחנו בארנוב, גבעת שאול, כל ירושלים. כל ירושלים? כן, מה את צריכה גברת? בסדר, אני פה קרוב ארנוב, אצל דודה, קוראים לה שלומית. אני לא מבין אותך טוב, גברת. אדון, אתה שומע? לא, אני לא שומע, אני מצטער. תקשיב, אני פה, נו, אני בארנוב. איפה את בארנוב? אני בארנוב, שכונה גדולה, זה אצל דודים, אני לא יודעת. אני צריך כתובת, גברת, כתובת, רחוב. ליד גן זה, ליד גן. איזה גן? יש שם מלא גנים, גברת, תני לי כתובת. גן. יש הרבה גן גנים. פרצי. איזה גן? שונצים. איך? שונצים. וואלה, אני לא יודע איפה זה גברת, מצטער. סליחה, תודה, ביי, ערב טוב. ערב.